זכינו להתאסף כאן ביחד להילולה של רבנו הקדוש, הנחל נובע מקור חוכמה, רבנו נחמן בן פגה, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. רבנו הקדוש נקרא בעל השדה. יש תורה בליקוטי מורן, תורה סמכי בחלק הראשון, שרבנו מדבר על עניין בעל השדה. מה זה בעל השדה? אז כתוב בזוהר, פרשת תרומה, שהצדיק הוא הגנני. כך כתוב בזוהר תרומה דף קוף סמכבב עמוד ב'. מה הפירוש שהצדיק הוא גנני? הגנן של הגינה. איזה גינה? גן עדן. מה גודל בגן עדן? אז יש שם אילנות, אבל האילנות האלה הם הנשמות. ומי שמגדל את הנשמות זה הצדיק. והצדיק הוא צריך, שומעים כפול, הצדיק שהוא מגדל את הנשמות בגן עדן, הוא שומר עליהם שאחד לא יכחיש את חברו, שכל אחד יגדל כמו שצריך. גם כן, אחרי שאנחנו הנשמות יוצאות מגן עדן כאן לעולם, צריך את הצדיק שהוא יחזיר אותנו חזרה לגן עדן. יש נשמות שיוצאות החוצה, אבל כדי לחזור הן צריכות להיות לבושים בלבוש. ואת הלבוש, לא כל אחד יש לו את הלבוש מושלם מהתורה והמצוות שלו, ולכן הצדיק עוזר לנשמות האלה שאין להם לבוש מתאים ומכניס אותם לגן עדן. והצדיק הזה שיש לו את הכוח הגדול הזה הוא בעל השדה. ורבנו קיבל על עצמו בשנת תקוף סמכבב להיות הוא בעל השדה. כלומר, להיות הצדיק בעל כוח שיש לו להיות את הכוח הזאת, להיות ממונה על הנשמות ולהחזיר אותם, להכניס אותם לגן עדן, את הנשמות שיצאו לכאן בעולם. אבל רבנו אומר שם בתורה שצדיק כזה הוא מקבל על עצמו איסורים. כלומר, כדי שתהיה בעל השדה צריך לקבל איסורים. למה? זה לא מובן. למה צדיק שעושה כזה דבר טוב לעם ישראל צריך שיהיה לו גם כן איסורים? זה אחד הדברים שלא מובנים. רבנו סיפר שהארי ז"ל, כל מה שהוא בא לעולם זה היה בשביל להעמיד את רבי חיים ויטל. תלמיד אחד. הוא לא בא לעולם בשביל הרבה תלמידים, אלא רק בשביל לעשות תלמיד אחד. ומי זה התלמיד? רבי חיים ויטל. ועוד דבר, הארי ז"ל הצטווה שכל שאלה שרבי חיים ויטל ישאל אותו, הוא צריך לענות לו. לא יכול מה שלא לענות. וזה אחת הסיבות שהארי ז"ל רצה שלא יהיו עוד תלמידים. ולמה? כי יש הרבה סודות תורה שאי אפשר שכל אוזן תשמע אותם. לכן מה צריך? צריך שיהיה רק תלמיד אחד. אבל אם יהיה עוד תלמידים, זה בעיה ששומעים את הסודות תורה האלה. טוב, פעם אחת רבי חיים ויטל שאל סוד בזוהר, והארי ז"ל אמר לו, אל תשאל. זה דבר שאני לא יכול לגלות. רבי חיים ויטל לא יכל לוותר. אם היה איזה משהו בתורה שהוא לא הבין, לא היה יכול לישון בלילה. והכריח את הארי ז"ל להגיד לו. ואז, באותו יום, איך שהארי ז"ל מגלה לו את הסוד הזה, נחלה אחד הילדים של הארי ז"ל, נהיה חולה מאוד מאוד. ואומר רבנו, הרי הארי ז"ל לא רצה להגיד. למה הוא אמר לו את הסוד הזה של התורה? רק בגלל שהוא מושבע ועומד מהקדוש ברוך הוא, שכל שאלה שישאל אותו רבי חיים ויטל, הוא חייב להגיד, חייב להסביר. אז הוא עשה את רצון השם. ובכל אופן, אפילו שהוא עשה את רצון השם, בכל אופן הוא סבל ייסורים, נחלה אצלו בן. רבנו אומר על זה,
זה דרכי השם שאי אפשר להבין. וזה דבר מאוד מאוד גדול. ללכת עם היסוד הזה, שיש דרכי השם שאנחנו בתור בני אדם לא יכולים להבין, וזהו, לדעת, רק הקדוש ברוך הוא יודע מה שעושה. הרבה פעמים אדם עושה תשובה, אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא. טוב, מה הוא מצפה? אני עכשיו שומר שבת, מקור הברכה, הכל צריך להיות 100%. לפעמים פתאום הוא רואה איזה ירידה בפדיון, בעסקים. בא ואומר, מה קרה? אני עכשיו שומר שבת, היה צריך להיות להפך. זה דרכי השם שאנחנו בתור בני אדם לא יכולים להבין. גם אם ננסה להסביר, ההסברים חבל על הזמן. זה לא ההסבר. זה דרכי השם שאי אפשר להבין. אותו דבר רבינו מסביר, שהעניין הזה של גילוי סודות התורה, ושהצדיק סובל על זה שהוא מגלה סודות התורה, ובאמת כוונת הצדיק בגילוי סודות התורה היא רק בשביל להחזיר אנשים בתשובה, זה כל כוונתו, ולא מעניין אותו שום דבר אחר, בכל אופן הוא סובל איסורים על הדבר הזה, זה נקרא דרכי השם שאי אפשר להבין. אנחנו בתור בני אדם לא יכולים להבין. וכשאדם חי את היסוד הזה, שיש דברים שאני לא מבין, אז האמונה שלו היא בלי פגם. כי כשאדם חושב שאני יכול להבין כל דבר שקורה, ובאמיתות זה לא שייך, אז מתחילים לעלות לו ספקות באמונה. אבל כשאדם יודע בבירור, יש דרכי השם שבני אדם לא יכולים להבין אותם, אז הוא מרוויח שאין לו שום ספקות באמונה. רבי נחמן היה לו תלמיד. מי התלמיד? רבי נתן. רבי נתן זה התלמיד המובהק של רבינו הקדוש. התלמיד של רבי נתן זה רבי נחמן טולצ'ינר. היו לו הרבה תלמידים, אבל תלמיד שהניג אחריו את ברסלב זה רבי נחמן טולצ'ינר. לרבי נחמן טולצ'ינר היה בן שקראו לו רבי אברהם ברבי נחמן. ורבי אברהם ברבי נחמן הזה היה גאון גדול, תלמיד חכם, צדיק, מתבודד, היה מאוד מאוד מושלם. והוא כתב לנו כמה ספרים. הוא כתב לנו ביור הליקוטים, זה הספר אולי הכי עמוק שיש על ליקוטי מורן. וגם הוא כתב ספר שנקרא בשם כוכבי אור. בספר כוכבי אור יש חלק שנקרא חוכמה ובינה. כל החלק הזה של הספר כולו דרשות להסביר איך רבינו הקדוש הוא ספירת הבינה. וכל אות שם בספר זה להסביר איך שרבינו הקדוש זכה לעניין של ספירת הבינה בשלמות, שזה ספירה מאוד מאוד גבוהה, יותר גבוהה מהעולם הזה, זה בחינה של תשובה, זה בחינה של יום כיפור. ושמה, תוך כדי ההסברים, הוא לוקח את כל הפרק אשת חיל מי ימצא. ואת הפרק אשת חיל מי ימצא, הוא מסביר אותו על מי? על הצדיק האמת. מי זה אשת חיל מי ימצא? זה צדיק האמת. ידוע שאצל רבינו היו מזמרים בליל ראש השנה את האשת חיל, אפילו שלא חל בשבת. ומה הסוד שהיו מזמרים את האשת חיל אפילו בראש השנה שלא חל בשבת? הסיבה היא בגלל שבאמיתות כל הפרק האשת חיל הוא נאמר על צדיק האמת. ושם הוא דורש את הפסוק, זממה שדה ותיקחהו, פרי חפיה תאכל לחם. זממה שדה ותיקחהו, הוא אומר, זה מה שרבנו קיבל על עצמו, להיות בעל השדה. להיות האיש, הגבר, העמוד, החזק, שמקבל על עצמו את היסורים ואת העבודה הקשה של מה? של להיות בעל השדה. בעל השדה, עיקר העבודה שלו היא עם הנשמות. ביום הפטירה של רבנו, רבי נתן אומר לרבנו, רבנו, תישאר בשבילנו. בשבילנו. אתה גמרת את התיקון, אבל אנחנו עדיין צריכים אותך בעולם. ואז רבי נתן אמר לו, רבי נחמן אמר לו,
ומה עם כל הנשמות? באומן ידוע שהיה הריגה מאוד מאוד גדולה של 30,000 איש, 30,000 צדיקים שנפטרו טרם עת. והיו הרבה ביניהם שעדיין היה צריך לתקן אותם ולהעלות את הנשמות שלהם למקום שלהם. ורבינו הקדוש אמר על עצמו שהוא נבחר לעניין הזה. ולכן המקום הקבורה שלו הוא בעיר אומן, שזה העניין שלו. ואמר שכל מה שהוא בא לשם זה כדי להיפטר מן העולם, ועל ידי פטירתו, על ידי עליית נשמתו של רבנו, יעלו כל הנשמות של קדושי אומן. ורבנו אמר שזה התפקיד שלו עכשיו. ולכן, אף על פי שאתם כל כך אהובים, ואני כל כך אוהב אתכם, אבל מה לעשות? יש לי כרגע עבודה יותר קשה. שאל אותו רבי נפתלי, הרי בתורה סמכי אמרת שיש צדיקים שיכולים לעשות את התיקון בחיים חיותם. אמר לו, אתה יודע טוב את תורה סמכי, אבל שם רק אמרתי נקודה אחת מכל העניין של התיקון של בעל השדה. ואת התיקון שאני רק רוצה, שאני רוצה לעשות, זה אי אפשר לעשות רק על ידי מה? על ידי מסירות נפש. ורבנו ממש פתח את הידיים כלפי מעלה ואמר, אני מוסר את נפשי על קדושת השם. והעניין של קדושת השם, שהוא ברצונו הסכים להיפטר מן העולם בגיל צעיר, גיל 38.5. וכל זה בשביל מה? רק בשביל לעלות את הנשמות. אבל רבנו ניחם אותנו ואמר לרבי נתן, ניצחתי ואנצח, גמרתי ואגמור, אני נהר המתאר מכל הכתמים. מה זה ניצחתי? ניצחתי בימי חיותי, כשרבנו חי כאן בעולם, הוא ניצח את המלחמה, הוא ניצח את הסתרא אחרא, הוא עשה בעלי תשובה, הוא עשה הרבה עבודה. אבל אנצח, מה זה אנצח? אחרי פטירתי. מה זה גמרתי ואגמור? רבי נתן היה יודע לדבר עם רבנו בדיוק בנקודות. אמר לו, רבנו, מה עם מה שדיברנו, שאמרת שאתה תאריך ימים, ואתה תכתוב כמה ספרים, אז מה עכשיו אתה מסתלק לנו פה? רבי נתן האמין שהחיים של רבנו זה בידיים שלו, ואם הוא רוצה, הוא יכול לגזור שישאר בעולם. זה בידיים שלך, אז אל תברח לנו. אז הוא אומר לו, אני לא גמרתי? גמרתי! אבל ואגמור. אם גמרתי, מה תגמור? גמרתי. אלא, גמרתי את התיקון שאני צריך לעשות בחיים חיותו. ואגמור את התיקון שהוא צריך לעשות אחרי הפטירה. רבנו אמר שכל חייו הוא מעולם לא עמד על מדרגה אחת. אחד הדברים שרבנו לא יכל לסבול זה לקרוא קריאת שמע היום באותה מדרגה שקראתי את הקריאת שמע אתמול. אז בשביל מה אני חי היום? אם כבר קראתי אתמול קריאת שמע והיום אני אקרא את קריאת שמע באותה מדרגה, אז בשביל מה אני פה? כל יום הוא עלה למדרגה יותר גבוהה, והקריאת שמע שלו, ה-18 שלו, היה בעבודת השם אחרת לגמרי, גבוהה הרבה יותר. רבנו אמר, הגעתי למדרגה שעם גוף אי אפשר להגיע למדרגה יותר. מה ההסבר בדבר הזה? כל מדרגה שהצדיק עולה, פירושו של דבר שהוא משיג יותר בידיעת השם. איך הצדיקים עולים במדרגות? כל עלייה של צדיק פירושו של דבר שהוא יותר נכלל במציאות, כי אני ידעתי כי גדול השם. יש לו יותר השגה בגדולת השם. וככל שהוא משיג יותר בגדולת השם, ממילא עבודת השם שלו היא בגדולה יותר. התשובה שהוא עושה היא יותר בגדולה. הכל הרבה יותר בגדול, שוב, בגלל שהוא משיג בגדולת השם. אבל הפסוק אומר, כי לא יראני האדם וחי. יש מדרגה בגדולת השם שאם השגת אותה, מתבטל ממך הבחירה. כלומר, כל כך השגת בגדולת השם, שאפילו היצר הרע של צדיקים,
או אפילו עניין הבחירה של משה רבנו שמבואר בליקוטי מורן תורה קופצדיק, גם את זה כבר אין לך. ולמה? כי כשאתה רואה ממש ממש בידיעת השם את הקדוש ברוך הוא בעיניים עד הסוף, זה כמו הצדיקים בגן עדן שאין להם בחירה. ואדם שאין לו בחירה, אז הוא בבחינת שאין לו חיים. כי החיים שייכים רק אם יש לאדם בחירה לעשות טוב ורע. אבל אם אין לו בחירה, אז כבר אין טעם לחיים שלו. רבנו אמר, השלב הבא במדרגה שאני רוצה לעלות, זה שלב שאני אצטרך לפשוט את הכותונת. מה זה הכותונת של רבנו? הגוף. אני אצטרך לפשוט את מה? את הגוף. כי הוא הגיע למדרגה כזאת גבוהה של ידיעת השם, שזה ביטול הבחירה בחלוטין. ולכן רבנו אמר, כבר אין לי יותר חשק להישאר בעולם, כי לעבוד את הקדוש ברוך הוא, באותה מדרגה שעבדתי את השם יתברך אתמול, את זה אני לא רוצה. וכיוון שהצדיקים מגיעים לכאלה מדרגות בידיעת גדולת השם, אז הם בעצמם מוסרים את נפשם, שזה הבחינה של נדב ואביהו. נדב ואביהו, מסביר האור החיים הקדוש, שהם השיגו השגות כל כך גבוהות עד שמתוך ההשגה הם נכללו בה ונשמתם עלתה למעלה. שוב, כשהנשמה משיגה כל כך מדרגות גבוהות, היא לא רוצה יותר להישאר כאן בעולם, כי כבר מתבטל ממנה הבחירה. וזה מה שרבינו בעצמו הרגיש בעצמו את הדבר הזה. אבל אצל רבינו הקדוש, הבחינה הזאת של מה? שהוא הסתלק מכאן, היא רק עשתה לנו טוב. איך אפשר להגיד כזה דבר? רבינו אמר, מה לכם לדאוג שאני הולך לפניכם? ומה אלו שכבר נסתלקו, הם מצפים על ההסתלקות שלי שאני אעשה להם תיקון? אתם, שאני מסתלק לפניכם, אין לכם מה לדאוג. כלומר, זה שאנחנו זוכים להיות מקושרים לרבינו הקדוש באמת, ועיקר ההתקשרות היא על ידי אהבת אמת, שאנחנו אוהבים את הצדיק. זה שהתאספנו כולנו פה ביחד, ויושבים צפופים בתוך סוכת אורו של לוויתן, ברוך השם, ובאים לכבוד רבינו הקדוש. כל מה שהגענו לפה זה רק מטרה אחת, בגלל שכל אחד ואחד יש לו אהבה בלב לרבינו הקדוש. רבינו אומר בליקוטי מורן, תורה קופנוני בחלק הראשון, שעיקר ההתקשרות היא האהבה. מה הקשר בין איש לאישה? שהם אוהבים אחד את השני. אם הם לא אוהבים, אז אין ביניהם קשר. אבל כשיש אהבה, יש התקשרות. רבנו אומר על הפסוק, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים, שהאהבה לצדיק האמת היא גבוהה יותר, גדולה יותר, אפילו מהאהבה שאדם אוהב את אשתו. כי האהבה וההתקשרות שאדם זוכה להתקשר לצדיק האמת היא מעל הכל. מה העניין בהתקשרות? הרי אנחנו, מה אנחנו רוצים? דבר אחד, לקבל את המדרגות שרבי נחמן הגיע אליהם. רבי נחמן אמר, אני רוצה לעשות אתכם כמוני ממש. זה הרצון שלו. ומה הרצון שלנו? גם אנחנו רוצים לקבל את המדרגות הגדולות, הגבוהות, שיש לצדיק האמת. הרי יש לו כאלה מדרגות גבוהות. אנחנו גם רוצים ליהנות מהם. איך אנחנו יכולים ליהנות ממדרגות כל כך גבוהות? אנחנו לא כאלה צדיקים. אנחנו אפילו רחוקים מאוד מלהיות צדיקים. אז איך אנחנו יכולים לקבל מדרגות של צדיק האמת? רבי נתן, כשהספיד את רבנו, איך הוא הספיד אותו? אמר את השבע בטלרס. אמר, זה צדיק שלא היה לו שום הסתכלות בזה העולם. זה צדיק שלא היה לו שום שמיעת קול מזה העולם. לא היה לו שום ריח מהעולם.
שום דיבור מזה העולם. שום דבר! לא קשור לזה העולם. נו, איפה אנחנו? אנחנו עדיין קשורים לסטייק, מה לעשות? איפה אנחנו ואיפה הצדיק האמת? אבל יש לנו עדיין עצה. והעצה על ידי האהבה הגדולה שאנחנו אוהבים את הצדיק האמת. ועל ידי האהבה הזאת אנחנו מקושרים איתו, והוא מאציל מהמדרגות הגבוהות שלו ונותן אותם גם לנו. ולכן אדם על ידי התקשרות אמיתית לצדיק האמת יכול לטפס למדרגות גבוהות, אפילו שהוא לא זכאי להם, אפילו שהוא רחוק מהם, אפילו שהוא קצת מזייף מדי פעם, אבל יש לו מעלית, ככה אני קורא לזה, שזה הבחינה של מה שצדיק האמת. אבל כמו שהאישה אומרת לבעלה, זה לא חוכמה שאתה אומר לי שאתה אוהב אותי. תראה לי שאתה אוהב אותי. איך אנחנו מראים לצדיק האמת שאנחנו אוהבים אותו? על ידי שאנחנו מקיימים את העצות שלו. רבנו אמר, איך אתה אוהב אותי? על ידי שאתה מקיים את העצות שלי. רבנו אומר בלקוטי מורן תורה זין בחלק הראשון, שעצה זה בחינת זיווג. כשאתה מקבל ממישהו עצה, מה אתה מקבל ממנו? זה ייחוד, אתה מקבל את השכל שלו, את הטיפת מוח שלו. לכן רבנו אומר, כל עצה זה ייחוד, כל עצה זה זיווג. לכן צריך מאוד להיזהר לא לקבל עצות מאנשים שלא כשרים, או חס וחלילה אנשים רשעים. ולמה? כי על ידי שאתה מקבל עצה מאדם כזה, יש לך ייחוד עם הקליפה. אבל אם אתה מקבל עצה מהצדיק, דבר ראשון, קיבלת עצה מהצדיק, שמעת בקולו, אז יש לך זיווג בקדושה. כך אומר רבנו מפורש בקוטי מורן תורה זין בחלק הראשון. האהבה האמיתית בינינו לבין רבנו, זה על ידי שאנחנו מקיימים את העצות שלו. אבל, אומר רבי נתן, העצות של רבנו הן קצת קשות. לא כל העצות קלות. הרי יש ספר ליקוטי עצות. בואו נתחיל לעבור עצה עצה. אנחנו צריכים להיות חזקים כדי להצליח לקיים את מה? את העצות הקדושות של רבנו. ללכת על פי השולחן האור של רבנו סעיף סעיף? זה לא פשוט. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, יש עצה אחת שהיא השורש של כל העצות, והיא עצת ההתבודדות. מצד אחד היא קשה, אבל מצד שני, אם אתה זוכה לקיים אותה, היא המפתח לקיים את כל העצות. ולכן השנה, מראש השנה, כל שנה אנחנו מאיר לנו על איזה נושא מאוד מסוים לדבר, והשנה, מה שאיר לנו באור ראש השנה, ערב ראש השנה, מאוד לדבר על העניין של עצת ההתבודדות. והעניין הזה של ההתבודדות, באמת צריך בתחבולות תעשה לך מלחמה. כי זה מלחמה קשה. כי אף על פי שניצחת יום אחד, מי יודע מה יהיה מחר. ואם ניצחת מחר, מי יודע מה יהיה עוד יומיים. וגם כן, יש לאדם הרבה פעמים אונס, והרבה פעמים תרדות, ולפעמים שבת, ולפעמים הוא מתארח, ולפעמים ממש צריך לתפוס בשיניים. אז ראיתי שגדולי ברסלב אמרו שהעצה היא לקבל על עצמו בהתחלה 10 דקות רבע שעה. ועל ידי שאדם מייחד 10 דקות רבע שעה, שעה זה כמעט זמן שכל יהודי יכול. והשאיפה היא להגיע לשעה. אבל להתחיל או להמשיך או לפעמים לעשות את המינימום, שגם אם אני רואה שהיום לא ילך להתבודדות או אני בלי מוחין, או אני השם ישמור, גמור, עייף, אני רק אתחיל להתבודד, אני כבר יהיה במיטה, וזה סוכות, איפה אני עכשיו ארדם באיזה בית? אז בתוך איזה חדר או בשדה, צריך בסוכה. דרך אגב, כתוב שבסוכה זה המקום הכי קדוש להתבודדות. כתוב מפורש, בלקוטי עצות ראש השנה או תיוד ב'. אז אם כן, אני לפעמים רואה, אז תיקח רבע שעה, לפחות את הרבע שעה, ואפילו תייחד כמה דקות מתוך הרבע שעה רק על הבקשה הקדוש ברוך הוא, תחוס ותרחם עליי, שמה? שאני אזכה להתבודד לפניך. על זה בעצמו מה להתבודד. רבי נתן כשאמר, שמע מרבנו את העצה של ההתבודדות, אמר, עכשיו אני בטוח שאני אהיה אדם כשר. למה?
כי על כל דבר שהיצר רע יבלבל לי את השכל, אני אדבר ישר עם הקדוש ברוך הוא. מה זה? מה הוא עושה לי היצר רע הזה? ידבר ישר עם המלך, ואסגור איתו את הפינה. כך רבי נתן ישר השיג שעם העצה של ההתבודדות, מובטח לו שהוא יהיה איש כשר באמת. ולמה? כל דבר, כל ניסיון, כל בלבול שיהיה, ישר אני אדבר עם הקדוש ברוך הוא. ואז רבי נתן ידע לדבר עם הקדוש ברוך הוא. רבי נתן מעצמו, בלילה של שבת, הרי מאיפה הגיע השיר היפהפה? ברסלב בוערת אש, עבר אותה בליבי. מי חיבר את זה? רבי נתן. הוא היה אצל רבינו בטיש, בשולחן. טיש זה שולחן. ורבינו הקדוש היה אוצר של יראת שמיים. כל מי שהיה יושב איתו, היה נופל עליו יראת שמיים שאין כדוגמתה. ואומר רבי נתן, זה היה המופת הכי גדול שראינו. מי שנכנס, יהיה איזה יהודי שיהיה. איך שהיה נכנס אל מה? אל רבינו הקדוש, ישר היה נופל עליו יראת שמיים. איך אנחנו יודעים שזה נכון? עד היום, כל פעם שאנחנו נכנסים לציון הקדוש, היראת שמיים העצומה והפחד אלוקים והתשובה, כל אחד מרגיש את זה. בהרגשה עצומה וחזקה. רק מה? קצת הכנה, כדי שלא תבוא כמו בהמה. בהמה לא מרגישה. אבל אם אתה בן אדם, בן אדם מרגיש. ולפעמים דווקא בשאר ימות השנה. תמיד אני אומר כזה משפט. ראש השנה מקבלים מרבנו תיקונים. במשך השנה מקבלים מרבנו חיבוקים. ראש השנה הוא בא לתקן אותך, זה הניתוח. הרופא כשעושה לך ניתוח הוא לא נותן לך חיבוק. הוא לפעמים חותך עם הסכין. אבל בשאר השנה רבנו נותן חיבוקים. וממש לדמיין, אני באמת אומר לכם, הכוח של הדמיון דקדושה הוא עצום. כשאני משתתח על הציון הקדוש במשך השנה, אני ממש מרגיש כאילו מחבקים אותי. ומדמיין את החיבוק של רבנו. להרגיש את רבנו הקדוש. הרבה פעמים כשאני לומד בציון, אז מה אני אומר? כך אמרת רבנו, אני מצביע על הציון. כך אמרת, אני קורא את השיחות הר"ן. ואמר, הנה, ואמר, תשמע אותו, הוא אומר. הרי שפתיו דובבות בקבר. תלמד להרגיש את הרבה. יש לנו רבה חי. זה מאוד מאוד חשוב להרגיש את החיות של הצדיק. הוא שומע אותך, אבותיי, מניסיון. כל פעם שדיברתי איתו, קיבלתי תשובה, ותשובות טובות. ראיתם בהקדמות של הספרים, אני תמיד כותב את הניסים. ולמה? הוא צדיק חי, הוא צדיק מחבק, הוא צדיק שאוהב. רבנו, מצד אחד היה לו ים של יראת שמיים, אבל האהבה שהוא היה שופע, הייתה לו אהבה כזאת, שהייתה מיד קונת הבן אדם. היה מסתכל על הבן אדם, כובש אותו באהבה שלו. לכן אף אחד לא יכול לעמוד כנגדו. כל מי שנפגש איתו בתוך הארבע אמות, ישר. אלא אם כן היה ממש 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 נותן כתף סוררת שאי אפשר להבין. אבל אפילו אנשים קשים, אנשים שהיו אפיקורסים, כולם נשבו בקסם האהבה, בקסם של היופי והקדושה, שכל חן של קדושה היה נסוך על מה? על הפנים שלו. והדברים האלה עובדים עד היום. ואנחנו רואים, אנחנו עוברים, אין כמו הציון של רבנו, אין כמו הקדושה הנוראה בארבע אמות. יש פה כהן, כהנים. בדורות הקודמים, אני לא אומר פסק הלכה, אבל היו כאלה כהנים שנכנסו עד הציון של רבנו. והיו כהנים שאמרו שבשבילם זה פיקוח נפש, כיפשו אותו, והם היו אנשים אמיתיים. אני לא אומר פסק הלכה. ולמה? בגלל מה? בגלל שבאמת הקרבה והמגנטיות והעוצמה של האהבה והחיבה והיראת שמיים זה עד היום. ולכן המקום שם זה מקום תשובה. אין יהודי שלא נכנס לשם, שלא היה לו עירות תשובה, שלא היה לו שם בחיות, שלא היה לו שם קבלה אמיתית לחזור בתשובה. אז כמו שאומר רבי נתן, כשהיינו בשולחן של הרבה, תארו לעצמכם, רבי נתן יושב עם רבינו הקדוש, הוא מרגיש ביטול הבחירה. אז הוא יוצא אחר כך
הוא יוצא החוצה, הוא אומר, בברסלב בוערת אש, אש של קדושה, עבר אותה בליבי. למה? כשאני נמצא אצל רבנו אני דולק, אבל אני רוצה שגם כשאני הולך יוצא החוצה, כשאני חוזר הביתה לנמירוב, כשאני הולך, גם האש הזאת תמשיך. והאש שלי תוקד עד ביאת המשיח. כך רבינו אמר, מה שרבי נתן ביקש, שבברסלב בוערת אש, עבר אותה בליבי, האש הזאת בוערת. רק צריך לקחת אותה ולהעביר אותה בלב. איך מעבירים את האש? אתה רק מדבר מרבינו? וואו. ישר, הלב בוער. אש, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. רק מדברים דיבור מרבינו. ועל הבת אש הזאת, אומר רבנו, ליקוטי מורן, תורה נוטט, שיש דיבורים חמים כגחלי אש. דיברתי בלשוני, בהגיגי תבער אש, חם ליבי בקרבי. האש הזאת שורפת את כל הרע שיש לנו בלב. לכן כל דיבור ודיבור שאנחנו זוכים לדבר מרבנו הקדוש, זה אש שבוערת לנו וגורמת לנו מה לעשות? תשובה. שלמה, על ידי מה? על ידי תעברת, על ידי תעברת הלב של מה? של התשובה. ורבי נתן קיים מעצמו את העצה של ההתבודדות, ורבינו עם רוח הקודש שלו, זה היה משהו נורא. ראינו בעינינו שהכל גלוי וידוע לפניו. אין, ראינו ממש בעיניים, אומר רבי נתן, הכל פתוח, מה שאתה חושב, מה שאתה מדבר, הכל, הכל גלוי לפניו, כאילו אין, אין סודות. ואז אומר לי, רבינו נתן חיבוק לרבי נתן. רבינו חיבק, וימינו תחבקני. הרי כל העניין של סוכות רבינו כותב בליקוטי מורן, תורה ממחת, ראש השנה זה שמאלו, תחת לראשי. מה זה סוכות? ימינו תחבקני. מה זה החג של החיבוקים? מתי הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו? ואני בצל ידי כיסיתיך. כך רבנו הקדוש אומר, סוכה תהיה לצל יומם. מה זה הסוכה? הסוכה זה חיבוק של הקדוש ברוך הוא. רבנו כשרצה לתת את העצה של ההתבודדות לרבי נתן, הוא נתן לו חיבוק. רבותיי, גם אנחנו יכולים לקבל חיבוק מרבנו. ותדעו שחיבוק מרבנו שווה את הכל. ולמה? כי אתה ממש בחינה של בצל ידי כיסיתיך. ורבנו חיבק ולקח את ידו ועטף את כתפי ואמר לו, פונוויטר, ההמשך, תדבר עם הקדוש ברוך הוא, ותדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו שאתה מדבר עם חבר טוב, שאתה רוצה לספר לו את כל הסיפור שלך, את כל החיים שלך, כיף לך לדבר איתו. כך תדבר עם הקדוש ברוך הוא. את העצה של ההתבודדות קיבלנו בחיבוק. רבותיי, סוכות יש לו זמן של התחלה. למה סוכות זה ההתחלה? הרי ההתחלה היא ראש השנה. שמאלו תחת לראשי. זה ראש השנה. היום תחילת מעשיך. מה זה היום תחילת מעשיך? זה יום ראש השנה. אף על פי שהעולם נברא ביום קפה באלול, אבל העניין הזה, אחר כך כל המים, אחר כך, אבל העניין הזה של מה? של בריאת אדם הראשון, זה מה זה? זה נעשה מתי? זה נעשה ביום ראש השנה. אז יום ראש השנה זה היום תחילת מעשיך, א' תשרי. אבל כתוב במדרש ובראשית רבה, רבותיי, תשמעו דבר עמוק. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין. ראה שלא יכול להתקיים. מה פירוש הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשמאלו תחת לראשי. ביד שמאל בהתחלה. ראה הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, שהעולם לא יכול להתקיים עם ראש השנה. עם יום הגבורה של יצחק, העולם נשרף. בדינים של יצחק, מה עשה הקדוש ברוך הוא? וימינו תחבקני, סוכות. הסוכות שזה ימינו תחבקני, זה ביום עשות השם אלוקים שמיים וארץ. ראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם יכול להתקיים במידת הדין, עמד
וצירף עמה את מידת הרחמים. כלומר, שבריאת העולם, הקיום של בריאת העולם, זה דווקא סוכות. ראש השנה זה תחילת מעשיך, אבל זה שמאלות תחת לראשי, זה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין, אבל ראה הקדוש ברוך הוא שהעולם לא יכול להתקיים במידת הדין, עמד ושיתף עמה את מידת הרחמים, שזה יד ימין, שזה ימינות תחבקני, שזה חג סוכות. ולכן יום הראשון הוא תחילה. ולמה הוא תחילה? הוא גם כן בחינה של תחילה של בריאת העולם. וזה ימינות תחבקני. טוב מאוד להיות אצל רבינו בראש השנה, אבל זה שמאלות תחת לראשי. זה ניתוח לב פתוח, זה מה שאנחנו צריכים. צריכים לפעמים מעקפים, צריכים לפעמים צנתור, צריכים כל מיני דברים. אבל טוב להיות אצל רבינו במשך השנה, ואז זה ימינות תחבקני. יש לנו רבי מחבק. איפה הוא מחבק? בשכל שלך. כשאתה משתתח על הציון, ואתה כל כך אוהב את הצדיק האמת, אתה ממש מדמיין את החיבוק שלו. רבותיי, אני עושה את זה כל פעם. כשאני משתתח במשך השנה, אני מדמיין את זה. ואני מרגיש את האהבה העצומה שהוא משדר, ואת האהבה העצומה שאני אוהב אותו. והאהבה הזאת, אנחנו צריכים לקיים אותה עם עצות. והעצה העיקרית זה עצת ההתבודדות. ואמרנו שלכן רבנו כשהעביר לרבי נתן את עצת ההתבודדות, הוא העביר לה אותה בחיבוק. לא ביראה, אלא זו עצה שמעבירים בחיבוק. כי התכלית של העצה הנוראה הזאת, של עצת ההתבודדות, זה חיבוק מהקדוש ברוך הוא. כי אדם כשמתבודד, הוא מגיע למצב של אהבת השם. אני לא מדבר עכשיו על יראה, זה השלב הראשון. השלב השני, שמגיעים לאהבת השם כל כך גדולה, עד שממש אתה מרגיש את החיבוק, את העטיפה, את החום, את הנעימות של אהבה שהקדוש ברוך הוא משדר לך בחדר או בשדה. ורבותיי, אנחנו לא מדברים על שום דבר שזה מדרגות ש... קשה להגיע אליהם. זה מדרגות פשוטות, קלות, ששייכות לכל יהודי באשר הוא שם. ודווקא לפעמים, יהודי שלא מרגיש שהוא כל כך למד הרבה תורה, הוא יכול להגיע לזה יותר בקלות. ואני אסביר גם למה. אחד הקשיים הכי גדולים שיש לתלמידי חכמים, זה בגלל שהם באמת שווים. ומה קורה לתלמיד חכם שהוא באמת שווה? אז כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. עיקר הניסיון של כל הגדול מחברו זה בגדלות, ככה בנו אומר. חס וחלילה, הוא מגיע לאיזה גאווה, הרי מכבדים אותו. מה לעשות? הוא באמת שווה, הוא יודע גמרות, הוא יודע שס, הוא יודע ליקוטי מורן, קבל שבחים, קבל גאווה. רבותיי, אדם שיש לו חס וחלילה גאווה, אין אני והוא יכולים לשרות בכפיפה אחת. הוא דוחק רגלי שכינה, כתוב בגמרא ברכות במזן עמוד ב'. הוא ממש תועבת השם כל גבל לב. נו, איך הוא יקבל חיבוק מהקדוש ברוך הוא? הוא לא נסבל אצל הקדוש ברוך הוא, הוא תועבה. לכן, לפעמים תלמיד חכם כדי להגיע להאהבת השם, יש לו עבודה פי עשר, כי הוא צריך לשבור את הגאווה שלו. עכשיו, למה קשה לו לשבור? כי הוא באמת שווה. יש אחד שלא שווה. אז מה, אז הוא ענב? בסדר, אין בעיה. באמת אני מה? שפל האיל שאיף נפיק. מה אני שווה? כלום. בסדר. אז לפעמים דווקא העבודה של האדם פשוט, שלא תלמיד חכם, הרבה יותר פשוטה וקלה. והוא יכול להגיע בקלות לאהבת השם. אומנם, תלמיד חכם שהגיע לאהבת השם, זה אין לשער ולתאר איזה מדרגה עצומה. אם הוא שיבר את הגאווה שלו, והצליח לקבל ולהגיע לאהבת השם, זה מדרגה הכי גבוהה. אבל, אני עיקר מה שאני רוצה להסביר, שכל דיבור שאנחנו מדברים, זה כמו שרבינו אומר בליקוטי מורן, תורה קוף בחלק השני, מקטן ועד גדול, אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא, בלי התבודדות. כלומר, עבודת ההתבודדות, או איך אנחנו עכשיו נקרא לה?
חיבוקים. קוד חדש, החיבוקים שייכים לכל אחד, מקטן ועד גדול. עכשיו, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אבל כל הקטן מחברו יצרו קטן ממנו. ותדעו לכם, לפעמים היצר הקטן יותר גרוע מהיצר הגדול. ולמה? מה הבעיה ביצר הקטן? שהוא מקטין אותך, עזוב אותך, מה אתה? מי אתה? איפה אתה? אתה איש פשוט, לא שווה כלום, גם עושה מדי פעם עבירות. אתה לא שווה כלום. אם הלא שווה כלום הזה, הוא חותך ואורג את הבן אדם ומפיל אותו לגמרי. מה זה לא שווה כלום? אתה יהודי. אתה יודע מה זה יהודי? יהודי זה הכל. יהודי זה בן של מלך. יהודי זה יציר הבחירה. יהודי זה נבחר של הקדוש ברוך הוא. אתה בחרתם מכל העמים. אתה יהודי. אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי? הרי פעם אמרנו, הבעל שם טוב הקדוש היה לו אהבת ישראל. אמר הבעל שם טוב הקדוש, כמה שאני אוהב את היהודי הכי צדיק בעם ישראל, לא הגעתי עדיין למדרגה איך שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הכי גדול בעם ישראל. תדמיינו לכם איזה רשע בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו יותר משבעל שם טוב אהב את הצדיק הכי גדול. הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי אהבה שאין סופית. אמרתי, אפשר לעשות התבודדות שלמה, ואני עשיתי את זה ומאוד מאוד נהניתי, על אהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. והייתי אומר לעצמי את כל המאמרים האלה שאני אומר, ועוד מאמרים, של אהבת הקדוש ברוך הוא, אהבת עולם, אהבה רבה. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב יהודי. ולמה אני מדבר מאוד על הנקודה הזאת? קודם כל, גמרנו את הימים נוראים, שאנחנו נמצאים בסוכות. גמרנו את השמאלות תחת לראשי, עכשיו זה ימינות תחבקני. יש וורט, ראיתי את זה בשם רבי יורם, אבל אולי זה וורט יותר מוקדם. הוא מסביר למה עושים את הסכך בפסולת גורן ויקב. הוא אומר, הבן אדם, תשליך, זה רק הרבה פסולת, תשליך, ותשליך במצולות ים, כל חטאותם, כל החטאים זרקת. יום כיפור עשית עליהם וידוי. טוב, למה? אז הוא לא כותב, אבל באמת, יש גמרא, יומה, פיבה ומודבט, הגמרא אומרת, שהאבונות של האדם, עושה עליהם תשובה מהירה, לפחות לשגגות. אני לא רוצה שגגות, מה זה שגגה? אתה צריך להביא קורבן חטאת, מה השגגה זה סיפור מהפטרה עם השגגה, לא רוצה שגגות. אז אתה זורק אותם, הגיע סוכות, וואו, צילה דממנותה, מתחילים לקבל חיבוקים, אני עושה תשובה מאהבה, אופה, כל האבונות שלי נהיו זכויות, תביא את הפסולת, עושים ממנה סוכן, הפסולת גורן ויקב. זה הפשט בגמרא, יום ראשון לחשבון אבונות. למה ראשון לחשבון אבונות? מתחיל לעשות אבונות? לא! את האבונות שזרקתי, תביא אותם, בוא נעשה אותם עכשיו חשבון, הם לפחות להיות מה? זכויות. את הפסולת הזאת, עכשיו אני רוצה מה? להוסיף אותה חזרה לחשבון, לא מספיק לי מסע. ולמה? יש בעיה. אדם עשה עבירה. עכשיו עושה תשובה. טוב, עשיתי תשובה, הכל בסדר. מה עם הזמן שעשית את העבירה? לקחה העבירה נגיד 10 דקות. עכשיו, מה יהיה עם 10 דקות האלה ששרפתי על העבירה? את זה בחיים אין מה לעשות. יש מה לעשות. אם הפכתי את העבירה לזכות, אז 10 דקות האלה גם נהפכו למצווה. זאת אומרת שאני רוצה להתחיל לעשות מה? חשבון לזכויות, לא לעוונות. יום ראשון לחשבון עוונות, שהוא חשבון לזכויות. אבותיי, תראו מה זה הקדוש ברוך הוא. כמה הוא אוהב אותנו. איזה אהבה אנחנו נמצאים. עכשיו, אני תמיד אומר, ואני אומר, אגיד את זה פה, כי עכשיו זה המקום. אנחנו דור שיותר מחוברים לעניין של אהבת השם מהיראת השם. כי יראת השם, אנחנו קצת ביראה פחות מהדורות הקודמים. ולמה? פעם בן אדם היה חי בפחד. היה הולך ברחוב, איזה שוטר, איזה זה, איזה רוסי, איזה גוי. כל גוי היה מתנכל ליהודי. מה היה יהודי? יהודי היה ממש אזרח סוג A, היה פחד. אז כל הזמן אדם חי בפחד, אז מילא היה יראת שמיים. אבל אנחנו בדור, אף אחד לא מפחד מאף אחד. היום תכתוב כתבה לראש ממשלה, חופש הביטוי, מה שאתה רוצה תעשה. אף אחד לא יגיד לך שום דבר. אנחנו נמצאים בדור איש הישר בעיניו יעשה. אין פחד. עד שבן אדם מגיע לבית חולים והרופא אומר לו, תקשיב, יש לך אורג סתום או איזה דבר, רק אז הוא מתחיל להרגיש פחד.
אין פחד, אפילו במשפט, אז חייבו אותו 1,000 שקל, בסדר. אבל פחד, פחד, אנחנו לא מרגישים פחד, אנחנו לא מכירים פחד. אבל מצד שני, כל דבר זה טוב. יש בו גם טוב. אנחנו יכולים לפתח אהבה. הרי בין איש ואישה, אם יש הרבה עירה, אין אהבה. אהבה ועירה זה הרבה פעמים אחד על חשבון השני. אי אפשר לפחד פחד מוות ולאהוב. זה קשה, זה מדרגה מאוד גבוהה. צריכים מה? לאהוב. וזה מדרגה יותר גבוהה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו אותה בדור שלנו. לאהוב את הקדוש ברוך הוא. ובאמת היום, אבותה, אני מלמד זכות על עצמנו. מה שאנחנו ישבנו בראש שנה וכיפור ועשינו תשובה, זה הייתה תשובה מאהבה. כי הפחד שלנו לצערנו, וגם לשמחתנו, הוא לא פחד. היום מישהו אומר נתן את תוקף, ופחד פחדים כולו רועד. הרגע שמדברים איתנו שהדגים שבים היו רועדים, אז אנשים כבר רוצים לבדוק אם באמת הדגים רועדים. אז רוב, הדגים לא רועדים, שתירד אתה. אבל אנחנו לא רועדים. מה לעשות? אדם מרגיש כשאמרו אלול, לפני 200 שנה, 150 שנה, כשאמרו, החזן היה אומר בשבת מברכין, אלול, הנשים בבית הכנסת היו מתעלפות, נשים היו מתעלפות, נופלות, היית צריך להביא מים לחיות מתים. למה? כי אמרו אלול. אמרו אלול, אנשים רעדו. היו הולכים אנשים ברחוב, כמו אתה לא יודע מה, איזה פחד. אנחנו לא בסיפור הזה. זה גרוע. אבל יש בזה משהו טוב. כי בראש השנה, כשאמרתי חטאתי, ביום כיפור שאמרתי חטאתי, אביתי, פשעתי, אני עשיתי תשובה לכבוד הקדוש ברוך הוא. זה האמת. ולכן היום אנחנו מחוברים יותר לתשובה מאהבה. ואנחנו יותר מחוברים לנקודה של זדונות נפחות לזכויות. וזה יאמר לזכותנו בדור הזה שהקדוש ברוך הוא נתן מתנה שיכולים להגיע למדרגות מאוד גבוהות של מה? של אהבת השם. של ימינות תחבקני. זה עניין של סוכות. עניין של החיבוק ושל אהבה. של פסולת גורן ויקב. דרשנו עוד. מה זה העניין של פסולת גורן ויקב? העניין של פסולת גורן ויקב זה עשירות. אנחנו דור של עשירות. מה שלא יהיה, אנחנו היום עשירים גדולים. גם העניים הם עשירים ענקיים לעומת הדורות הקודמים. כשפעם דיברו על עני, פירושו של דבר אין לו מה לאכול. אין לו לחם לאכול, הבטן שלו נפוחה מרעב. זה היה עניות. אנשים לא היה להם לחם. שלא נדבר על דברים, על בגדים, שלא נדבר על בית. אנשים היו עניים. היום כל אדם, גם אני, יש לו ברוך השם איפה לגור, ויש לו מה ללבוש, ויש לו מה לאכול. הרי כל פח זבל זה בית מלון לעומת מה שהיה פעם. מה שאנחנו זורקים, פעם אנשים לא ראו אוכל כזה, מה שאנחנו זורקים בפח. את הבשרים שאנחנו זורקים בפח, פעם היו חיים מזה משפחות שבועות. השירות מאוד גדולה. כך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, כל דור יותר יפה. כך אומר רבנו בסוף שיחות הר"ן. מה הנקודה של העשירות? פסולת גורן ויקב. כתוב בליקוטי מורן תורה סמך, פסול לך שתי לוחות אבנים. רבנו מביא את המדרש, את הגמרא, פסול לך, פסולתן תהיה שלך. משם נתעשר משה. משם נתעשר משה, ראשי תיבות, ממון. מה עם אבב? אבב זה הלוחות בעצמם. הממן, שזה הממון, משם נתעשר משה, זה מה? זה הפסולת של הלוחות הברית. אנחנו מתעשרים מהפסולת. אז הפסולת שלנו מה? פסולת גורן ויקב. הגורן והיקב זה מרמז על השירות. למה גורן ויקב מרמז על השירות? אז יש גמרא בבמציא, נומתת, הגמרא אומרת, אין מריבה רבה בביתו של אדם, אלא כשקלה התבועה. מתי שהבעל לא מביא אוכל הביתה, וואה, מה שאשתו תעשה לו, השם ישמור. היא לא מבינה שום דבר. אין מה לאכול. זהו. אם חסר תבועה, אז יש מריבה. ויש גמרא, בעירובין סמכי, שהגמרא אומרת, בית שלא נשפח בו יין כמים, אין לו בכלל ברכה. הרגע שיצאנו מאומן, ברוך השם, נפל בקבוק כדי שתהיה ברכה. ולמה? שיהיה עשירות לכל הקבוצה ולכולם. למה? כי יין נשפח כמים זה ברכה. זאת אומרת, פסולת גורן ויקב. הפסולת של הגורן והיקב זה הבחינה של מה? של העשירות. רבנו מדבר גם על חודשים של ניסן ותשרי,
חג סוכות וחג הפסח בבחינה של השירות. בליקוטי מורן תורה א' בחלק השני, רבנו הקדוש אומר שבפסח נשברת אהבת ממון. ולמה? הקדוש ברוך הוא היה צריך להתחנן לעם ישראל, תעשו טובה, תיקחו משהו ממצרים. דבר נא, אין נא אלא לשון בקשה, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב. שמעתם פעם על בן אדם שצריך לבקש ממנו, תיקח כסף, תיקח זהב? אומרת הגמרא, בגלל מסוי הדרך. אתם יודעים מה המזוודה הכי קלה? כשהיא מלאה כסף, ככל שיש בה יותר כסף, כך היא יותר קלה. ככל שיש בה פחות כסף, כך היא יותר כבדה. אבל אם המזוודה מלאה, מלאה, והיא כבדה מאוד, היא הכי קלה. בטח, אני מרים אותה באצבע. ולמה? כי היא מלאה. אם היא לא הייתה מלאה, היא הייתה כבדה. אז מה זה מפני מסוי הדרך? מה, כסף זה לא דבר שכבד. אפשר להגיד על כסף הרבה דברים, אבל לא שהוא כבד. אז מה? אלא מסבירים חז"ל, ורבנו מביא אותם, אין להם, נשבר להם תאוות ממון. רק יצא פסח, אין תאוות ממון. לא רוצה כסף. אז היה צריך משה רבנו להתחנן אליהם, לעשו טובה, תיקחו. טוב, לקחו. אז זה העניין של מה? של פסח. אבל מה העניין של סוכות? בפסח נשבר תאוות ממון. אבל תכלס, אנחנו רוצים השירות לקדושה, לא רק לשבור את התאוות ממון. לשבור תאוות ממון זה טוב, אבל לפעמים אין לך מה לאכול. אנחנו רוצים גם השירות לקדושה, השירות בלי תאוות ממון. זה סוכות. סוכות, מאוס פרחה, מגורנך, מקווך, זה כבר השירות לגמרי. יש גמרא, הגמרא אומרת, אמר רבא לתלמידיו, היא אומר להם, אבותיי, בזמן חודשים, תשרי וניסן, אל תבואו ללמוד. תלכו בשדות שלכם, תתעסקו. למה? אם תבואו ללמוד בתשרי ובניסן, ולא תעסקו בפרנסה שלכם, כל השנה כולה תהיו תרודים בפרנסה. זה החודשיים שתעסקו בפרנסה שלכם. על מה הפנימיות? שהחודשים ניסן ותשרי, שמבחינת ראשי שנה, כמו שכתוב בליקוטי מורן תורה ממתת, אביב, יש ראש השנה תשרי ויש ראש השנה ניסן, הם הראשי שנים של בחינה של מה? של עשירות. אז ניסן זה שבירת אהבת ממון, ותשרי זה עשירות כפשוטו. ברוך השם, סוכות זה חג גדול, עדיין יש לנו זמן. עכשיו זה זמן של באוספך מגורנך ומעקבך, להתפלל הרבה על מה? על עשירות דקדושה. וזה זוכים, ברוך השם, בימים הקדושים האלה. יהי רצון, בעזרת השם, קודם כל נפתח, נסיים, בכבודה של אכסניה, והמתות בבית הקדוש הזה, תמיד יש דיבורים טובים, בגלל שבבית הזה היה צדיק גדול, הינוקה. וברוך השם, תמיד נפתח כאן בבית הזה, ואני אוהב אהבה גדולה את הבית הקדוש הזה, וכל פעם להיות פה בבית הזה זה שמחה בשבילי. ועכשיו שאנחנו כאן ביחד עם כל החברים, באמת בסוכת אורו של לוויתן, שיש במקום לכולם, כולם נכנסים, כולם באהבה, כולם בשמחה. ובעזרת השם שתהיה לכולם ברכה. וכמו שסיימנו, הברכה שמברכים בתשרה, זה ברכה של עשירות לקדושה. פרנסה בשפע גדול, אמן כן יהי רצון.